שלום עורך דין סמי אבו ורדה, אמרתי נכון את השם? בוקר טוב. ולידך יושב שמוליק שפר. בוקר טוב. חולה בסרטן שעכשיו בשלבי החלמה אפשר להגיד, נכון? בשלבי החלמה, בוודאי. בסרטן הריאות, ויש לך באמת, הצלחת ליצור תקדים מדהים בעיניי, והראשונה לא התערבות בבית משפט, הסרטן שלך הוכר כתאונת עבודה. זאת אומרת, אתה במשך שנים ניהלת פאב שהוא שלך, פאב הדוב בחיפה, ומכירים לך בסרטן שלך כתאונת עבודה. בגלל עישון פסיבי. בגלל עישון פסיבי. אתה לא עישנת. וואו, הישג מדהים, אתה יודע. אני חושב שההישג הוא לא רק למעני, ההישג הוא למען כל מי שנמצא היום במצב הזה של מחלה, שהיא מחלה קשה, שכולם מדברים עליה אבל לא נכנסים אליה. אני חושב שצריך יהיה להם במה לאנשים אחריי לדעת שיש אפשרות, וכמה שפחות להימנע מישהו. אתה לעצמך לא עישנת, ובעצם הטענה שלך הייתה, תתקן אותנו אנחנו טועים, שבעקבות העישון הפסיבי בבר הזה, חלית, ולכן זה צריך מוגדר כתאונת עבודה. זה מה זו הטענה שהייתה. זה בדיוק מה שקרה. הוא היה שם בעצם האקזוסט של כל המעשנים שהיו בתוך הפאב. כולם עישנו, הוא לא עישן, אבל הוא שאף לתוך ריאותיו את כל מה שיצא מהריאות של שאר החברים שישבו, שתו ועישנו, ויוצא בעצם שהוא עישן בפועל הרבה יותר מאשר כל אחד שישב שם. וזה היה מקרה מאוד מיוחד, כי הוא באמת פסיבית עישן המון. במשך כמה שנים טובות. וכשהגשנו לביטוח לאומי, ידענו שביטוח לאומי, אנחנו בעצם שמים אותו בפינה הפעם. משום שביטוח לאומי, כעיקרון, ממש לא אוהב להכיר במחלות סרטן כמחלות מקצוע. הוא אנטי, הוא נגד. כל המחלות הקשות, ובמיוחד מחלות סרטן, כשאתה בא לביטוח לאומי ואומר, רבותיי, המחלה הזו נגרמה כתוצאה מחשיפה לחומרים כימיים כאלה ואחרים, לתוצרי ריתוך, לשדה אלקטרומגנטי, לפחם ולכל מיני צרות אחרות שיש בתעשייה, קודם כל אומרים לך לא. ואם הבן אדם, אותו תובע עישן כמה סיגרות ליום, מיד עושים את זה לעישון. הפעם באנו ואמרנו, רגע, אתם כל הזמן אומרים שזה בגלל עישון, שכל המחלות בגלל עישון. הנה יש לאדם שעישן, אבל לא עישן להנאתו, אלא עישן לעבודתו ולעיסוקו, אז בבקשה תכירו. וכאן לא הייתה להם ברירה, כי כל שאר התיקים שבהם הם אמרו, רבותיי, זה מעישון, לא יכלו לחזור בהם. ואז ישרו את זה בלי משפט. אבל אתם נערכתם למשפט, חושב שזה קרב ארוך, נכון? ואספתם חומרים ופתאום... כן. בהחלט כן, אנחנו משום שאני מכיר את הביטוח לאומי כבר כמעט 20 שנה בנושא הזה. אתה מתמחה בדברים האלה. אני מתמחה בנושא של מחלות מקצוע קרוב ל-20 שנה ואני יודע כמה אין. אז בוא נפרוק את זה קדימה. מה זה אומר בעצם? הלוא זה תקדים מטורף. ועכשיו זה אומר מה? שאנשים שלמשל עובדים עם המון קרינה, יכולים... קודם כל בעלי הפאבים שחלו יכולים להגיד. אם נלמד מהמקרה הספציפי, אז כל בעלי הפאבים שחלו בסרטן או מלצרים, אגב, לא צריך להיות בעל הפאב, צריך להיות סתם מישהו ברמן, מלצר, וכל מי שנמצא בסביבה של מעשנים ועישון פסיבי וחלה במחלה כלשהי, לאו דווקא סרטן ריאות, זה גם יכול להיות סרטן גרון, זה יכול להיות ברונכיטיס, בעיה בדרכי נשימה, כל המחלות הללו, גם אם הן לא סרטניות, צריך להיות מוכר כמחלת מקצוע, ואם לא יכירו, נבוא ונאמר, בבקשה רבותיי, הנה היה כבר מקרה אחד שהכרתם, וגם כאן אתם צריכים להכיר. הכרה זה אומר שאתה מקבל קצבה, איך באיזה אופן זה בא לידי ביטוי כספי? זה בא לידי ביטוי כספי שאני מקבל קצבת נכה של ביטוח לאומי מתאונת עבודה, שזה 75% מערך השכר ברוטו שהיה לך לפני זה. זה לא יותר מדי, אבל למי שחולה, וזה עוזר הרבה. אתה זוכר את הערבים האלה שישבת ושאפת את העשן? זה משהו שעבר בראש לך? לא רק שאני זוכר, אני זוכר והייתי בביתה מתפשט בחדר אחר, אי אפשר היה לסבול אותי בבית, לא אשתי בחדר שינה ולא ילדים שלי. ידע מתי אני נכנס, הייתי מתפשט בחוץ וישר למקלחת. תגיד, היום שכבר החוק הזה כאילו קיים, ואגב יש הרבה פעמים בתל אביב שאני מכיר שלא מקיים את החוק הזה, אבל נגיד שהוא מקוים בחלק מהמקומות, אתה בכלל מבין איך תקופה שככה בשנים חיינו בלי החוק הזה, כאילו אנשים ישנו לך בפרצוף, בטח לא אמרת להם אף פעם כלום, נכון? אבל להגיד להם לא היה כאפשרות, כי זה היה מוכתר בחוק, אתה לא יכול להגיד לאנשים שאסור להם לעשן. אז זה שלך, יכולת להגיד חבר'ה פה לא מעשנים. אמרתי פה לא מעשנים, ועשינו פינה שהיא רק למעשנים, אבל בכל מקרה, אנשים שמותר להם לעשן, מעשנים גם אצלנו, גם באולמות אירועים, והחוק מבקש ממך שאתה תדאג לזה בעצמך, הם לא באים לעקוף, נותנים לך כנס, אומרים אתה בא על הפאב, אתה תשמור על זה, אז להיות שוטר, אם הייתי רוצה, הייתי הולך לבית ספר לשוטרים, ולהיות שוטר לאנשים ולהגיד להם שאתה מעשן, תפסיק לעשן, שיכול להיות אולי הבן אדם, בגלל ששתה אלכוהול, פתאום יקום וייתן לי איזה משהו בראש, אני לא יכול להגיד לבן אדם לא לעשן. אני חושב
הנושא של עקיפת העישון חייבת להישאר באכיפה של העירייה בלבד, ולא להפיל את זה על אנשים או על בעלי העסקים. אנחנו לא יכולים להגיד לאנשים מה לעשות. תגיד, איך גילית את הסרטן? סרטן ריאות זה דבר שקשה לגלות. כן, במקרה שלי סרטן הריאות גלש גם לעונה העליונה השמאלית, וכשזה נוגע בעצבים של משהו אחר, אז אתה כן מרגיש את הכאב. היה לך כאבים, נכון? כן, היה לי כאבים רציניים בשחמה, והרופא שלח אותי ל-CT, הבין שהכאבים הם לא דבר ברגיל אצלי, ואז התבשרנו. והיום המצב של גידול שלך שהוא ירד כמעט לצללית, אם אני מבין נכון. ירד כמעט לצללית, טיפל בי דוקטור אהרון אלון, מומחה לרדיותרפיה ומנהל הרדיותרפיה בבית חולים בלינסון, שהביא מכונה מאיץ חדשה משוויץ, שהוא מאוד מדויק, הוא מאוד נקודתי, הוא מפסיק את ההקרנה ברגע שאתה זז מהמקום, שזה לא נקודתי, והוא אמר לנו, אנחנו לא מצילים אתכם, אבל אנחנו מעריכים לכם חיים. אתה יודע, עורך דין אבו ורדה, אתם נותנים פה המון תקווה. אנחנו יודעים למשל שהדייגים בקישון, בניגוד לצוללנים בקישון, החיילים לא הוכרו עד היום, ויש הרבה מאוד מאבקים שנמשכים שנים. אתה אומר שאסור לוותר בעצם, נכון? לא רק שאסור לוותר, אלא גם המקרה של שמוליק נותן לנו דוגמה לכך שבעצם עצה לכל האנשים. חלית במחלה קשה, או גם מחלה קלה, אבל בעיקר מחלה קשה, זה לא בהכרח מכה משמיים. חלית תתחיל לבדוק. איפה אתה עובד? איפה עבדת? 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה אחורנית. למה נחשפת? לאיזה חומר בדיוק? לאיזה שדה אלקטרומגנטי? לאיזה קרינה? לאיזה פחם? לאיזה חומרים של ריתוך? כל מיני סוגי חומרים. זה לא כך פשוט, אני זוכר שאנחנו עשינו כתבה למשל רחוב שלם שיש פה את הכבל חשמל הזה. אבל זה לא עבודה. אני יודע, לא, אבל גם זאת תהיה מוסקת בעיניי. אם יש לך כבל שמתח גבוה בכל השכונה, כולה חוטפת סרטן, יש תועילה לתביעה בעיניי. לא תביעה לביטוח לאומי, זה תביעה אחרת. זה נכון, המדובר בתיקים קשים, אלה לא תיקים קלים. צריך להוכיח א' שיש נזק, ב' שיש קשר סיבתי. הנושא של הקשר, להוכיח קשר מדעי רפואי בין החשיפה לבין המחלה הוא נושא מאוד קשה, ולכן צריך להגיע לעורך דין שמתמחה בנושא, שיבדוק ויתייעץ עם מומחים, עם רופאים, עם אנשים שיתנו לך את חוות הדעת הנכונות והטובות, ואז תיגש למלחמה. לא ניגשים למלחמה בלי להיות מוכנים. לא מגישים טופס ואומרים יאללה נראה מה יהיה. לא, אתה צריך להיות מוכן טוב מאוד, ואז לגשת למלחמה. שמוליק, אנחנו מאחלים לך בריאות שלמה. תודה רבה לכם, ואני רוצה רק להוסיף לכל חולי הסרטן החדשים, לא לפחד כל כך מהמחלה, לא לשמוע מה אומרים, להתגבר לבד, להבין שאין ברירה, ובמלחמה חזקה מנצחים, לא לוותר, לא להיות מסכן ולא לחכות לניסים. אפשר לנצח את הסרטן ואת הביטוח הלאומי מתברר. אפשר לנצח את הסרטן מצידי זה קודם, ביטוח לאומי זה רק תוספת. אתה צודק לחלוטין. תודה רבה.